במקור רציתי לדבר על הקשר שבין תודעה למדע בהקשר של תורת הקוונטים. אני אגיד על זה כמה מילים, אבל רוב הדברים שלי יוקדשו לקשר אחר דווקא. נתחיל רגע מהקוונטים. תורת הקוונטים אומרת דברים מאוד מוזרים על איך העולם באמת בנוי, ממה הוא בנוי, איך הוא מתנהג, כמו למשל, הזכרת, אני יושב עכשיו מדבר איתכם מהחדר שלי, יש דלת, יש חלון. אם תשאלו אותי איך נכנסתי לחדר, זה או מהדלת או מהחלון. תורת הקוונטים אומרת, לא, אני יכול להיכנס גם מהדלת וגם מהחלון בו זמנית. ולא שמישהו יחתוך אותי לשניים, יכניס חצי מפה, חצי מפה, אלא כמו אור, נכנס בו זמנית, ובסופו של דבר מתאבך איכשהו בתוכו. יתרה מכך, גם הקירות, כן, זה מה שאנחנו קוראים מינור, רק השנה פרס נובל בפיזיקה ניתן לאנשים שיראו שאפקט המינור, זאת אומרת משהו שנמצא בתוך חדר, איכשהו מגיע החוצה בקוונטים, זה מה שתורת הקוונטים אומרת לנו. אם היה, למה אנחנו ככה, השאלה, למה אנחנו לא רואים את כל זה? למה אנחנו לא חשים בזה? למה אנחנו צריכים אנשים שיקבלו פרס נובל, שיחשבו על איך עושים איזה ניסוי שמוכיח שזה באמת ככה ולא אחרת? כי כלי ההכרה שלנו, שדרכם אנחנו תופסים את העולם, זה גם השכל, מה שאנחנו קוראים המוח, גם החושים, כן, כל הסנסורים למיניהם. כלי ההכרה שלנו הם נבנו על ידי האבולוציה בשביל לשרוד בעולם, ולא בשביל לתפוס אותו כמו שהוא באמת. יכול להיות שאם היה לנו עיני רנטגן או משהו כזה, היינו רואים את העולם קוונטי, ואז לא היינו מתפלאים שאחרי כמה מיליוני שנה שיש הומונואידים על פני כדור הארץ, הגענו למסקנה שמה ששולט פה בטבע זה תורת הקוונטים. כל הגוף הביולוגי הזה, המוח, כל מה שדיברנו עליו, כולו נבנה על ידי האבולוציה בשביל להישרד. לא בשביל לראות נכון את העולם או לא, זה לא מעניין אף אחד, אלא בשביל לעשות אופטימיזציה להישרדות. דהיינו, מי שלא היה בנוי נכון להישרד, לא שרד, ויותר אין לנו את הספישז הזה על כדור הארץ. אנחנו, אמרתי כבר, יומונידים חיים על כדור הארץ כמה מיליוני שנים, הזן שלנו, שאנחנו אוהבים לקרוא לו הומו ספיאנס, האדם ההוגה, נגיד בערך 300 אלף שנה, כל ה-300 אלף שנה האלה, עד לפני בערך 400 שנה, לא היה לו מושג של מדע, לא היה לו לוגיקה מדעית. לא הבין את הדבר הזה עד בערך המאה ה-17. זה די מדהים, כן? עד אנשים כמו קופרניקוס, גלילאו, ניוטון. תפתחו את התנ"ך, אתם יכולים לראות שם, מדברים שם על סופרים, משוררים, מלכים, שליטים, נשלטים, כל דבר שאנחנו עושים היום, מדענים אין. וזה לא רק אצלנו, לא ביוון ולא ברום. המהפכה שהכניסו קופרניקוס, גלילאו, ניוטון ואלה, הייתה כאילו מהפכה בידע שלנו, במדע, אבל למעשה היא מהפכה של לוגיקה שלפיה מנתחים את המציאות, ועל זה אני רוצה לדבר. זה מאוד בולט לעין בניתוח שאחרי ניוטון עושה עמנואל קאנט, הפילוסוף, כן, שמגיע למסקנה שכל דרך ההסתכלות שלנו על העולם היא תלויה בהכרה שלנו, השכל והחושים. וכשאם אנחנו מגלים שיש בעולם חוקי טבע, זה התגלית הגדולה של ניוטון, דהיינו, דברים שהם הכרחיים, הם לא סתם ככה במקרה, הם הכרחיים, חוק טבע אי אפשר, אתם יודעים, לעבור עליו. יש סיבה לחשוב, אומר קאנט, שמשהו הכרחי אם הוא בא מתוך ההכרה בכלל, כן? כי אני הרי תופס את העולם דרך ההכרה, אז כל מה שאני תופס בעולם יש לו משהו משותף, ולא יכול להיות אחרת, אז ההכרחיות מגיעה מכאן, ולא מהטבע עצמו, מהדברים בטבע. הרעיון הזה של קאנט הוא רעיון מצוין, והוא לקח אותו השתמש בו בשביל, נגיד, הפך את ניוטון על פיו. בואו נראה מה ניוטון אומר לנו. למשל, שיש חוק שימור כמות החומר. העצם קבוע ואינו משתנה. בואו נראה
כל מיני כאלה דברים הכרחיים, חוקי הטבע הבסיסיים שניוטון וחבריו גילו, ונוציא מתוך זה מסקנות על איך ההכרה האנושית פועלת. עכשיו, תראו לכם שקאנט היה קם היום מקברו, ויאמרו לו, ניוטון פסה, אין, התגלה כלא נכון, עשינו ניסויים, הוכחנו שניוטון מופרך. גם תורת היחסות, גם קוונטים. אז צריך לחזור עוד פעם על כל התרגיל ולהגיד, אז עכשיו יש חוקי טבע אחרים, אנחנו חושבים על דברים אחרים שהם הכרחיים, יש לנו מסקנות אחרות באשר לאיך המוח, איך התודעה, איך כלי ההכרה, חושים ושכל, מעצבים את המידע שמגיע מן העולם לסוג הדברים שאנחנו רואים ותופסים. אני לא רוצה לדבר יותר מזה על קוונטים, יהיה אחר כך חדר שבו יהיה יותר זמן. כל מי שרוצה לשאול על הקוונטים אה, מוזמן להתחבר לחדר. אחד הדברים שהשפיעו עליי מאוד, שאני הבנתי את זה, דרך אגב, בעקבות אותה טראומה של יום כיפור, הטעות המודיעינית של הערכת המודיעין ביום כיפור, שהייתה לא בשביעי אלא בשישי לאוקטובר, ולא ב-23 אלא ב-73, אבל אותה טעות דומה מאוד לוגית, כמו שאני תכף אנסה להסביר, נובעת מאותה סיבה לדעתי. בעקבות זה חיפשתי באמת תשובה לשאלה, נניח שאני יודע כל מיני דברים. במודיעין אנחנו קוראים לזה ידיעות, אבל זה יכול להיות גם בפיזיקה, זה יכול להיות ברפואה, זה יכול להיות בכל דבר. אני יודע כל מיני דברים, איך אני מוציא מהם מסקנות, מה, מה, מה המסקנות, מה הדרך הנכונה להוציא מהם מסקנות, שאני יודע שהמוח האנושי נבנה על ידי אבולוציה לא בשביל לעבוד לוגית נכון, אלא בשביל להישרד. כן? ומאוד יכול להיות שיש סתירה, ואני אתן לכם עכשיו רגע דוגמה. הדוגמה היא די פשוטה, תארו לכם ש... אתם יודעים, הבני אדם האלה שדיברתי על ההיסטוריה הארוכה שלהם, עד לפני 13,000 שנה בערך, הסתובבו בקבוצות קטנות של ציידים ולקטים. לא היה יישוב קבע. הלכו ממקום למקום, חיפשו אוכל. כמו שאנחנו רואים את החיות בסרטי ה-National Geographic והערוצים האלה. תארו לכם שיש קבוצה כזאת, היא יוצאת מהמחבוא שלה ביער, והולכת לחפש אוכל, ורואה פתאום חיה שעד היום לא פגשו. פעם ראשונה בחיים שלהם לא פגשו את החיה הזאת, או בגלל שהם היו במקום אחר, או שהיא הגיעה לאזור שלהם פעם ראשונה, אריה. מה זה אריה? הם לא יודעים. יש שתי אפשרויות. או שזה חיה מסוכנת, אז צריך מהר לרוץ, להתחבא חזרה במערה, או לטפס על העצים, או שזה חיה מסוג האיילים והאלה שאנחנו יכולים לצוד ולאכול, כי בשביל זה באנו, לחפש אוכל. עוד הם חוככים בדעתם מה זה אריה, האריה הזה עושה מה שהאריות עושים, מתנפל, טורף איזה אחד או שניים מהם, השאר כמובן נמלטים מהר מאוד מהזירה. קמים למחרת, יוצאים עוד פעם לחפש אוכל, רעבים. עוד פעם אריה, אחר. מה הם עושים? ובטח אם הייתי שואל אתכם הייתם אומרים לי, ישר בורחים, הם ראו אתמול, זו אותה קבוצה שאתמול ראתה מה אריה עושה לבני אדם, בורחים. עכשיו תראו לכם שיש שם אחד פרופסור, הוא למד גם פיזיקה וגם פילוסופיה. והוא אומר להם, מה אתם בורחים? מדוגמה אחת אי אפשר לעשות כלל. זאת שגיאה לוגית להכליל מפעם אחת שראיתם משהו, מדוגמה אחת, ולהבין, יש כלל, אריות חיות מסוכנות. אולי האריה של אתמול היה פצוע, אולי הוא היה יוצא דופן, מדוגמה אחת אי אפשר לעשות כלל. מה קרה לגנים של הפרופסור? הם לא שרדו. כי אחרים ברחו, והוא נשאר כדי שהאריה יטרוף אותו הפעם. האבולוציה גרמה לזה שהלוגיקה הנכונה, הוא צודק, כן, מדוגמה אחת אי אפשר לעשות כלל. הלוגיקה הנכונה הזו, אלה שיש להם אותה, לא שרדו. לכן זה לא פלא שרק לפני 400 שנה עלה על דעתם של האנשים האלה, שיצרו את מה שאנחנו קוראים המהפכה המדעית של המאה ה-17, לוגיקה אחרת. כן, הכל התחיל מהסיפור עם השמש.
הם באו ואמרו למשל, כמו שאנחנו יודעים, לא נכון שהשמש מסתובבת סביבנו. הפוך, הארץ מסתובבת סביב השמש. איך אפשר להגיד שטות כזאת? כל אחד כל בוקר רואה את השמש מסתובבת סביבנו. איך אתה יכול לבוא ולהגיד לי זה לא נכון? תסתכלו, בבוקר היא במזרח, בצהריים היא למעלה, בערב היא שוקעת בים. איך הם הסבירו את זה? הם אמרו, לא, זה הכל, אתם לא הבנתם. קודם כל, הארץ זה כדור. גם זה מילא, אנחנו לא רואים את זה הרי. הכדור הענק הזה מסתובב סביב הציר שלו. וכשהוא מסתובב סביב הציר שלו, אם אתם מסתכלים על השמש, נדמה לכם שהשמש נוסעת לכיוון ההפוך. אבל כל הכדור, תראו כמה הנחות צריך להניח פה, שאף אחד מהם לא תצפיתית, אף אחד מהם, כולם זה השערות על המציאות, שאחר כך הולכים ובודקים אותם, ובבדיקה זה לא כי זה מה שאני רואה. בדיקה צריך למצוא את הדרך הנכונה, למצוא איזושהי בדיקה שתפריך את ההשערות האחרות. כן? זה הסיבה דרך אגב שאיינשטיין שכפר בניוטון, כן, הרי גם ניוטון החזיק מעמד רק 250 שנה. לא קיבל פרס נובל על יחסות, כי הוא לא יכל היה להביא איזשהו ניסוי מכריע שאומר שניוטון טועה. המכשור בזמנו, הדיוק לא היה מספיק. מי שקיבל נובל על יחסות זה אדינגטון, 15 שנה אחרי זה, שמצא וחשב על דרך לעשות ניסוי ולהראות שמה שיוצא בניסוי מראה שניוטון טועה. הלוגיקה היא לוגיקה של הפרחה. עכשיו, מחוץ לאבולוציה שפועלת פה נגדנו, יש גם אבולוציה, נקרא לה חברתית. קחו לדוגמה עכשיו מישהו שאני אומר לו, תקשיב, יש הרבה מידיעות, עושים משהו בצד השני. אתם יודעים שבשביעי לאוקטובר, בלילה שבין השישי לשביעי לאוקטובר, העיר ראש השירות את הרמטכ"ל לדיון עם עוד כמה קצינים, אלוף הפיקוד, מפקד האוגדה, ואמר להם, התוכנית שאנחנו יודעים עליה בגרסה הראשונה שלה כבר 10 שנים מ-2014, בגרסה האחרונה שלה 3 שנים, ושמתאמנים עליה כל יום ברצועת עזה החמאס, יש כמה סימנים שהיא הולכת להיות מבוצעת אוטוטו. שואל אותו הרמטכ"ל, כל הסימנים ברשימה עשינו עליהם וי, הוא אומר לו, או אנחנו עכשיו בודקים אותם, עוד כמה שעות אני אדע, אז הוא אומר, טוב, בוא נדבר עוד פעם, עוד כמה שנים. ממה זה בא? כן? מזה שהחמאס כבר לא מעט מקרים בעבר דיבר ואמר שהוא יתקוף, והוא יתקוף, והוא יתקוף, והוא לא תקף. אנחנו כולנו מכירים את הסיפורים על התצפיתניות שהתריעו על, בעבר, לא בלילה הזה. העירו על כל מיני אירועים שלדעתם החמאס מתכוון לתקוף, ולא היה תקיפה. עכשיו זה לוקח כבר 10 שנים זה ככה. מה אתה עושה כשאתה מקדם בני אדם במודיעין ב10 שנים האלה? אתה אומר, היו המון שכל הזמן היו פאניקרים וצעקו זה זה וזה לא היה, והיו קולים. ומי צדק? הקולים. אני אקדם אותם, לא את אלה שלא. זאת אומרת, נוסף לאבולוציה שמשמידה את בעלי הלוגיקה היותר מוצקה, יש גם אבולוציה חברתית שעושה את הדבר הזה. ואז אתה מתפלא, כן, שדבר שלא קרה עד היום פתאום קורה עכשיו. כמו שהתפלאו האירופאים הראשונים שהגיעו לאוסטרליה, וראו ברבור שחור. מה זה? מה פתאום? אנחנו ראינו מיליוני ברבורים לבנים עד היום, והכללנו את זה, ואמרנו, לא ממקרה אחד של אריה שטורף, ממיליוני ברבורים, ואמרנו, כל הברבורים לבנים. הנה ברבור שחור, הפרחה אחת, דוגמה נגדית אחת, מספיקה בשביל למחוק את זה. כן, אתה לא יודע מתי הכללה נכונה, אתה יודע, אבל אתה יכול לדעת מתי הכללה לא נכונה, אם יש דוגמה נגדית אחת. וכל הלוגיקה שהייתה אמורה לשמש את מעריכי המודיעין, והיו שנים שזה היה ככה, במיוחד לאור הטראומה של יום כיפור, כל הלוגיקה הזאת, אחרי שאתה עובר את הטראומה ולאט לאט אתה נרגע ואתה זה, חוזר לדרך המחשבה האנושית הרגילה, ובסופו של דבר, קמ"ן האוגדה היה בטוח שגם עכשיו מה שאומרים, אוגדת עזה אני מדבר, זאת שנסעה הייתה צריכה להיות הראשונה שבולמת את המכה, והגענו למצב שבו החמאס
חודר את הגדר בלי שאפילו הועלתה הכוננות ברצועת עזה. תודה רבה, עם השש דקות אני בזמן. ההכרה הזאת היא ממש מטלטלת, שהאבולוציה העבירה אותנו למצב שאף אחד פה לא אשם, כי כולנו אשמים. אם זה לא עניין תסכים. של אשמה במובן הרגיל, בדיוק. זה עניין של חוסר היכולת האנושית הטבועה בנו ביולוגית, להבין את הלוגיקה הנכונה שבה צריך להפיק מהמידע שיש לך תחזיות. והיא לא הלוגיקה הטבעית. מה שהיה הוא שיהיה הסמכות על הניסיון. אם יש לי ניסיון, אני בטוח שאני יודע מה קורה. זאת לוגיקה טבעית, היא לא נכונה. לפי זה עוד היינו חושבים שהארץ במרכז והשמש מסתובבת סביבה. באמת. זה כמו שאנחנו, חוקי הפיזיקה פה השתנו, וסיר זימנסקי שלמדנו את ספר הפיזיקה, אפשר לזרוק אותו לפח, כי הוא לא נכון ברובו. אז קודם כל תודה רבה, פרופסור יצחק בן ישראל. מי שרוצה להמשיך לדבר איתו, יש לכם 45 דקות אחרי הכנס, יהיה לכם מרתק, אני מבטיח לכם.